שלום לכולם, היום אנחנו נלמד איך אנחנו משתמשים בגוגל קלאסרום ואיך אנחנו בעצם מוצאים את התוכנות שקשורות לקורס של מדריכי חדר כושר בתוך גוגל קלאסרום, שהיא פלטפורמה בעצם לאחסון בענן, בדרייב, ומשמשת אותנו ללימודים השוטפים בקורס. אז בואו נתחיל. בעצם אנחנו נכנסים דרך הג'ימייל שלנו, ואז ברגע שאנחנו רואים את התמונה שלנו, אנחנו לוחצים על 9 נקודות מצד שמאל של המסך, כפי שאני עושה עכשיו, ולאחר מכן אני מתחיל לחפש באפליקציות של גוגל. והנה הגעתי לקלאסרום, הריבוע הירוק עם האיש הלבן בפנים, ולוחץ על הריבוע, ונפתח לי מסך שנקרא קלאסרום. הקלאסרום בעצם מסודר בצורת כיתות עם שמות. אנחנו נחפש את הכיתה הרלוונטית לנו, שנקראת קורס מדריכי כושר גופני. לחצתי על הקורס, וזה הכניס אותי כרגע לקורס של מדריכי כושר גופני ובריאות, הקורס שלנו. לאחר מכן אני אלחץ על סביבת הלמידה. סביבת הלמידה בעצם, הכפתור הזה הוא בעצם מקום שמסודרים לנו כל המצגות, מסודרות תחת נושאים או תתי נושאים בצורה מסודרת, שתכף נראה אותה, אם זה פיזיולוגיה ואם זה אנטומיה ואם זה תזונה. לכל נושא יש מצגות ששייכות אליו, ועכשיו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז אני לוחץ כרגע סביבת הלמידה, ובעצם מחפש לי את המצגת שאני רוצה לעבוד איתה להיום, או להתכונן למבחן, ואני אלחץ עליה, וכמו שאתם רואים, אנחנו מחפשים היום את המצגת שעוסקת בשרירים ואופן פעולתם. אז מערכת השרירים ואופן פעולתם, יש מצגת כזאת שהיא קשורה לאנטומיה, מבנה של הגוף. אז אני מתחיל לעבור, לגלול את המסך. פה אנחנו רואים סוגי אימונים, סוגי תרגילים שונים, אימון צעירים, גורמים לפיתוח כוח, אוכלוסיות מיוחדות.